אנחנו מאמנים כלב לתפוס כדור באוויר, אנחנו מאמנים אותו לשיפור הקואורדינציה של התפיסה באוויר. מוכנה? תפסי. טוב, אני רוצה להכיר לה את הכדור. אני מתחיל ממש להזיז את הכלבה, לתת לה לרחרח, להכיר ואפילו לתפוס את הכדור. אני רוצה שהיא תתפוס את זה. עכשיו מה שאנחנו עושים, אני פשוט נעמד מול הכלבה ואני עושה זריקה קשתית מאוד קלה, שיש לכלב זמן להבין מה מגיע. תעזרו לכלב להצליח. כוונו את הזריקה כך שתסתיים לפני הכלב. טוב, אפשר גם זריקת וי. אני פשוט זורק את הכדור, הוא פוגע ברצפה, הוא עולה למעלה, ולכלבה יש זמן לתאם את הנשיכה ולהגיע באופן הנכון ביותר אל הכדור. טוב,